90% מהפנסיונרים עומדים לרדת ברמת החיים שלהם אחרי הפרישה, וזאת בגלל שהפנסיה שרובנו נקבל נמוכה משמעותית מהמשכורת שלנו. רוב האנשים שאני פוגש לא מודעים לעובדה המצערת הזאת, או שמודעים ומעדיפים לטמון את הראש בחול. בעיקר בגלל שהעיסוק בפנסיה זה תחום שלא הכי כיף לחשוב עליו ולהתעסק בו. זה נכון שסביב גיל הפרישה רובנו נקבל ירושות, אבל מצד השני גם נרצה לעזור לילדים לרכוש דירות ולהתבסס, כך שבמבחן השורה התחתונה, רובנו אחרי הפרישה נצטרך להסתדר עם הרבה פחות משהתרגלנו אליו. ואין דבר גרוע יותר מאשר ליפול לעת זקנה, לעול על הילדים ועל הסביבה. אז מה ניתן לעשות עכשיו? דבר ראשון, הדבר הכי חשוב הוא קודם כל לדעת מה מצבנו האמיתי ולהסיר את עננת חוסר הוודאות הזאת. ישנם סימולטורים וכלי עזר מתקדמים שיכולים לתת לנו אינדיקציה טובה על גובה הפנסיה העתידית שלנו, הן ברוטו ונטו בניכוי מס. דבר שני, לוודא שכל עוד אנחנו עובדים, אנחנו מנצלים את מלוא הטבות המס שהמדינה נותנת במכשירים הפנסיוניים השונים. כך לדוגמה, יש שכירים רבים שהמעסיק מפריש להם לפנסיה רק בעבור חלק מהשכר, והם כלל לא מודעים לכך. יש עצמאים שפשוט לא חוסכים לעצמם מספיק לעתיד, ויש גם שכירים וגם עצמאים שלא מפרישים לקרן השתלמות. דבר שלישי, להשתדל בהווה להפריש כמה שיותר מההכנסה השוטפת שלנו לחיסכון פרטי בעבור העתיד. מבין המכשירים הפיננסיים השונים האפשריים, אני ממליץ על קופת גמל להשקעה, משום שיש בה הטבת מס מאוד מעניינת. הכספים במכשיר הזה נזילים וניתנים למשיכה בכל עת כסכום חד פעמי, תוך תשלום מס רווח הון רגיל של 25% על הרווח הריאלי. אבל יחד עם זאת, מי שמחליט החל מגיל 60 ואילך למשוך את הכספים שהוא חסך בקופת הגמל להשקעה כקצבה חודשית, כלומר כרובד נוסף לפנסיה, מעבר לביטוח המנהלים או קרן הפנסיה שלו, אזי המדינה תוותר על כל המס על הרווחים שנצבר לאורך כל שנות החיסכון. זו דרך חכמה גם לחסוך במס וגם להגדיל את הקצבה העתידית. 4. אתם מחזיקים כספים בבנק באפיקים חסרי סיכון, כדוגמת תוכנית חיסכון, פק"מי וקרנות כספיות? כדי לדאוג לרווחה כלכלית בעתיד צריך לצאת מהבונקר ולקחת סיכונים מחושבים. ההבדל של עוד 2-3% תשואה בשנה לחיסכון שלנו לאורך שנים יכול להסתכם בהרבה מאוד כסף. ישנם היום כלים פיננסיים שונים כדוגמת פוליסות פיננסיות, תיקי השקעות, השקעה בקופות גמל פי תיקון 190, בהן נוכל להיעזר בבתי השקעות בניהול מקצועי של הכספים. וזאת כמובן תוך שמירה על רמת הסיכון, זהירה יותר או פחות, בהתאם לרצון הפרטי שלנו. דבר חמישי, ניצול סל הטבות המס שהמדינה נותנת לגמלאים בעת היציאה לפנסיה, כדוגמת הקטנת המס השולי על הקצבה, כדוגמת פריסת מס גבוה היום למשך מספר שנים קדימה, כדי לשלם בסיכומו של דבר פחות, וכדוגמת משיכת כספי פיצויים חייבים במס בפטור. למרבה הצער, הטבות המס הללו לא ניתנות באופן אוטומטי, ויש רבים מאוד שלא מכירים אותן ולא יודעים איך לנצלן. רגע לפני החלטה לפרישה ורגע לפני הפגישה עם פקיד שומה, מוטב לכל מי שחס על ממונו להתייעץ עם יועץ פרישה שמכיר היטב את רזי התחום. זה בידיים שלנו. אנחנו יכולים היום לדאוג שהפנסיה שלנו בעתיד תהיה מספקת ומכובדת.